עכשיו. המדרש אומר, על אברהם אבינו, משל לאדם שהיה מהלך ממקום למקום, וראה בירה דולקת. אמר, תאמר שהבירה הזו ללא מנהיג, הציץ אליו בעל הבירה ואמר לו, אני הוא בעל הבירה. הביטוי הזה של בירה דולקת הוא ביטוי מעורר מחשבה. בפשטות, הכוונה היא לארמון מואר. אם אדם רואה ארמון לא מואר, יכול להיות שזה ארמון שנזנח, חורבה, אבל הוא ראה ארמון מואר, לפעמים דולק אור בחדרים כאלו, לפעמים דולק אור בחדרים אחרים, סימן שהארמון הזה הוא בהשגחה. אמר, תאמר שהבירה ולא מנהיג, יציץ על הבעל הבירה ואמר, אני הוא בעל הבירה. מה הלשון של בירה דולקת? דליקה פירושה שריפה. מסביר בעל הסולם שלעובדי עבודה זרה קדמונים הייתה קושייה. מצד אחד, ודאי שהעולם הזה נברא. הוא מסובך כל כך, הוא מורכב כל כך, הוא מושלם כל כך. ודאי שיש כאן בריאה. מצד שני, בהתנהלות של העולם, רואים לכאורה הפקרות. רשעים מצליחים, צדיקים לא מצליחים, לא רואים יד מכוונת. אז מצד אחד זה ארמון. מצד שני זה שריפה. איך מכילים את הסתירה הזאת? אז היו להם כמה שיטות. שיטה אחת אמרה, עזב אלוקים את הארץ. נכון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל נטש אותו, עלה למרום. החתם סופר מפרש את הפסוק, אלוקים בציון גדול ורמו על כל העמים. מה ההבדל בין גדול לבין רם? מסביר החתם סופר, פיל הוא גדול, זבוב הוא רם. גדול זה מלמעלה עד למטה, רם זה רק למעלה. השם בציון אצל היהודים הוא גדול, גם למעלה גם למטה, שם שולט בכל הבריאה כולה, ורמו על כל העמים. העמים אומרים שקדוש ברוך הוא כבר רם, עלה למעלה ואין לו עסק עם הבריאה. היו כאלו שאמרו שיש בבריאה שתי כוחות מתגוששים, יש כוח טוב, יש כוח רע. ואנחנו אומרים, שמע ישראל השם אלוקינו, גם מידת הרחמים וגם מידת הדין, השם אחד, אותו כוח עצמו. אז איך מבינים? איך מבינים את הסתירה, לכאורה, שבין הבריאה שהיא כל כך מסודרת, לבין ההנהגה שהיא כל כך לא מסודרת? הבין אברהם אבינו סוביכה לו סתירה. הקדוש ברוך הוא שולט בכל מה שהאדם לא יכול לשלוט. הוא נתן דוגמה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ברא את המזון של האדם, ברא את העיכול של האדם. אבל להביא לאדם את המזון ולקחת אותו לפה ולאכול אותו, זה התפקיד של האדם. אני אתן לך את המזון,
אני אצור את המזון שאתה תצטרך לעמול להשיג אותו, אני אעזור לך בתהליך של העיכול, אבל מה שאתה יכול לעשות, אתה צריך לעשות. להשיג את המזון, להכין אותו, לאכול אותו. לכן מובנת מובן ההסתר הפנים שבהנהגה. זה התפקיד של האדם. האדם חייב לקחת את הבריאה ולנהל אותה נכון. כשאדם מנהל אותה נכון, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, יש לו סייעתא דשמיא עצומה, והקדוש ברוך הוא עוזר. זה ראה בירה דולקת. הרבי מאיזביצה, רבו של רבי יצחק הכהן מלובלין, אמר שהקושיה של אברהם אבינו הוא לא הייתה על הבירה הדולקת. הקושיה של אברהם אבינו הייתה איך זה שרק אני רואה את זה. איך זה שרק אני מתעניין. איך זה שאחרים לא רואים שיש כאן בירה דולקת. נסביר. אנחנו אשרינו. יש לנו את יציאת מצרים, יש לנו את מתן תורה, בגלל אותך מלכנו על הר סיני, ללמד את עמך תורה ומצוות. למה נשמע העם בדברי עמך, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, וגם בך יאמינו לעולם. לנו אין שום התלבטות. יש לנו מפת דרכים, יש לנו את יציאת מצרים, ניסי המדבר, מתן תורה, יודעים. לאברהם אבינו לא היה את כל זה. אברהם אבינו גילה את בוראו בן 3. הוא זכה לנבואה הראשונה בגיל 70. מה הוא עשה מגיל 70, מגיל 3 עד גיל 70? הוא התחיל להפיץ אמונה בחרן, והסגיר אותו למלך, לנמרוד, והוא ביקש לשכנע אותו לעבוד עבודה זרה, להכריח אותו לעבוד עבודה זרה, והוא סירב, והשיך אותו לכבשן האש וניצל, קלה אותו 10 שנים בקוטה, אומרת הגמרא. הוא היה בבור כלא. אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים, כותב הרמב"ן שלאור כסדים יש שתי משמעויות. יש משמעות של אור מבחינת אש, וזה השחה לכבשן האש. יש אור מבחינת מאורה, בור כלא. ואברהם אבינו היה גם בזה וגם בזה. ובסוף הוא גורש מהממלכה, אומר הרמב״ם, המלך פחד שהוא יחזיר את כל העם בתשובה, ישפיע על כל העם שלו, למרות גירש אותו לחרן, המשיך בחרן לפעול, את הנפש שרסו בחרן, נשלח לארץ ישראל, וילך אברהם הלוך ונסוע הנגבה, קרא בשם השם, נאספו אליו אלפים ורבבות, כותב הרמב״ם, והם אנשי בית אברהם. את כל זה הוא עושה בלי שתהיה לו שום התגלות. הקדוש ברוך הוא התגלה עליו רק בגיל 70. והוא מתפלל למה אחרים לא רואים. למה אחרים לא יודעים את מה שאני יודע. למה אחרים לא עושים את מה שאני עושה. רב אלחון וסרמן שאל שאלה בספרו קובץ מאמרים בהתחלה. הגמרא אומרת שאם הייתה תאונת מטוס במרכז אפריקה, מטוס נסע, אש פרסה במנועים שלו, נחת נחיתת חירום והתפוצץ. כל הנוסעים מתו. תינוק אחד שרד. מצאו אותו הקושים וגידלו אותו. תינוק לבן בשבט קושי. גדל. שהוא נהיה בן 14,
הגיעה לשם משלחת מאירופה. מצאו תינוק לבן בשבט קושי. תעניינו, מה קרה? סיפרו שהייתה תאונת מטוס. חקרו ברשומות. מצאו שהיה תינוק למשפחה יהודית. ממילא תינוק הוא יהודי. גילו לו את זה, חזר לעם ישראל. התינוק הזה חייב, על פי ההלכה, חייב להביא קורבן חטאת על השבתות שהוא חילל. חטאת אחת על השבת, כי הוא לא ידע את עיקר שבת, היה שוגג, צריך להביא קורבן. שואל רבי חנן והסמן, הרי לכאורה אין אנוס יותר גדול ממנו. הוא לא שוגג. אלה שהיו במחנה ריכוז, עבדו בשבת, חייבים להביא קורבן חטאת על השבתות שהם חיללו, הם היו אנוסים. מה רוצים מהתינוק הזה? מהילד, מהנער? אומר רבי חנן וסרמן, שאדם נוצר בעל שכל. ואדם יצור בעל שכל, מסתכל על העולם, הוא צריך להבין שיש לעולם בורא. דורשים ממנו להיות אברהם אבינו קטן. בלי נבואה. ואז, אחרי שהוא יגלה שיש בורא לעולם, יבין שיש בורא לעולם, דורשים ממנו להיות כוזרי גדול. להבין שאם יש בורא לעולם, העולם לא ברא הבורא לא ברא את העולם כדי להשתעשע. הבורא ברא את העולם כדי להפיק ממנו משהו. הוא דורש ממנו משהו. ואם הוא דורש ממנו משהו, כנראה שהוא גילה את זה לבריאות. אם הוא גילה את זה לבריאות, צריך לחפש למי הוא גילה את זה. התינוק הזה היה אמור לפתוח במבצע חיפוש. בין כמה הוא יהיה? בין 9-10. עד לגיל 13 דורשים ממנו שהוא כבר יהיה מושלם. הוא צריך להתחיל לחפש, כנראה שהוא יתקל בהתחלה במוסלמים. יצטרך לבחון אותם ולשלול אותם. לא הם. יתקל בנוצרים, לבחון אותם ולשלול אותם. ייתכן שיתקל בבודהיסטים, לבחון אותם ולשלול אותם. עד שהוא יגיע לעם ישראל. יגיע לעם ישראל, וידע שקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה ומצוות, והוא עדיין לא יודע שהוא יהודי. ודורשים ממנו להתגייר, ולשמור שבת. הוא לא עשה את זה. מצאו אותו בגיל 14, שם. אז לא דורשים ממנו כלום. אין עליו צביעות, אבל הוא כבר לא אנוס. הוא כבר שוגג. חילל שבת בשוגג. כל אדם נתבע להיות אברהם אבינו. נוח. ומדוע? כותב רבי חנן וסרמן, בגלל שלמעשה כל אדם הוא באמת אברהם אבינו. אין אדם שלא מתעניין, אין אדם שלא רואה, אין אדם שלא יודע. אז למה אנשים לא מתגיירים בהמוניהם? הזכרנו את הגמרא במסכת ברכות דף י"ז, בני מטה מחסיה אבירי לב נינו, יש להם לב של אבן, שרואים בכבודה של ישראל פעמיים בשנה ולא מתגייר אחד מהם. רואים שזה תלוי בלב. הלב לא נותן. הלב הוא לב של לב. על הפסוק ולא תתור רחל לבבכם, דורשת הגמרא במסכת ברכות דף י"ב, לא תתור רחל לבבכם זו מינות. לכאורה אמינות, קודם כל שתי שאלות. אם אדם לא מאמין, אם אדם אומין, מה שייך לומר לו, תאמין.
איך אפשר לצוות עליו להאמין אם הוא לא מאמין? הוא לא יודע שיש אלוקים. אפשר לצוות עליו לדעת שיש אלוקים? זו שאלה אחת. השאלה השנייה, מה האמינות שיירת ללב? האמינות לכאורה שיירת למוח. ושאלה אחת מתורסת בחברתה. אין אדם שלא יודע. רק הלב שלו לא נותן לו. וזה בלא תתורו אחרי לבבכם. הסבא מקלם השמיע לנו שאין לך שאלה בהשקפה, שאין לה פתרון ביציאת מצרים. יציאת מצרים היא מפת הדרכים שלנו. כל שאלה בהשקפה מצויה ביציאת מצרים. גם הנקודה הזו. אני מבקש להזכיר. פרעו מתחזק כלא יודע. לא ידעתי את השם. מי השם אשר ישמע בקולו? לא ידעתי את השם. אז משה רבנו צריך לידע לו את השם. איך הוא עשה את זה? משה רבנו אומר לאהרון, להשאיר את מתאו, המתני על איתנין. פרעה צוחק שחוק גדול. הוא קורא לו למחשפים, לחרטורים, משיכים איש מתאו. המדרש אומר שהוא קרא לילדים בבית ספר, הם השיכו את המקלות הקטנים שלהם. זה היה השיעור הראשון שלומדים בכשפים. בכיתה א' בבית ספר, לומדים לעשות עיפרון לתנין כזה. פרעה קרא לאשתו, לקחה את המערוך, זרקה אותו, הוא נהיה לתנין. חווה תנינים. אז מה אתה מראה פה? ויבלע מטה אהרון את מטותם. הצחוק נמחה משפתיו של פרעה. מה קרה כאן? אומר הספורנו, לכשפים יש כוח, לכשפים יש גם מגבלות. אחת המגבלות של הכשפים, כשפים יכולים להפוך דומם, צורה דומם אחת לצורה דומם אחרת. הם לא יכולים לתת רוח נשמה בדומם. זה יכול רק בורא עולם לעשות. אז אם כך, כולם עשו תנינים, תניני דמה, עשו צורות של תנינים, הפכו את המקלות שלהם לצורות תנינים, כולם רובצים. המטה של אהרון היה בדבר השם, הוא נהפך לתנין חי, בתור תנין חי הוא בלה את כולם. אז פרעה ראה שהוא לא בא בכשפים, פרעה הבין שהוא בא בדבר השם, רק הקדוש ברוך הוא יכול לתת רוח חיים בדומם. טוב, הולך משה רבינו, מצווה על אהרון להכות ביאור ולהפוך את היאור לדם. זה שייך למגבלה נוספת של הכשפים. הגמרא אומרת שכשפים לא שולטים במים חיים. וכאן הפך משה רבינו, הפך אהרון, בדבר השם, את מי היאור, הם היו מים חיים, מים נובעים, הפך אותם לדם. אז זה לא בכשפים. הלכו החרטומים, לקחו כוס מים, זרקו אותו, נהיה לדם. זה יכול להיות בכשפים, זה לא מים חיים. פרעה הפך את היאור לדם. אז מה? שכנע את פרעה? וילך פרעה ויבוא אל ביתו ולא שט ליבו גם לזאת. מה זה גם לזאת אומר רש"י? לא ליאור שנהפך לדם וגם לא לאות התנינים. לא שט ליבו. הוא ידע בשכל. הלב שולט באדם. הלב לא נתן לו להכיר באמת. משה רבינו מנחית מכות על המצרים. דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין, ברד.
הוא בא לפרו ואומר לו, מחר יבוא ברד. תעשה לעצמך טובה, אני לא סוכן הביטוח שלך. מי שישיר את עבדה ואת מקנהו בשדה, יושמד. מי שיכניס אותו לבתים, ינצל. יכניסו או לא. הירא דבר השם, הניס את עבדה ואת מקנהו אל הבתים. אומר המדרש שזה היה איוב. אחד במצרים ירא את דבר השם. ואשר לא שם ליבו את דבר השם, ישאיר את עבדה ואת מקנהו בשדה. הרי הוא ידע שזה יבוא. כמו שעון באו כל הדברים של משה רבינו. דן, צרדע, כינים, ערוף. איך הוא הזניח את הרכוש שלו? איך הוא נשאר חסר כל? והתשובה היא, לא שם לי בו. אדם יכול לדעת, ולא לשים לב. הגמרא אומרת, מסרת שבת, דף למד א', על הפסוק, זה דרכם כסל למו. יודעים הרשעים שדרכם למיטה. הם יודעים. אלא שחלב מונח להם על כסלם, יש להם שכבת בידוד על הלב. ולא השכל מנהיג את האדם, אלא הלב מנהיג את האדם. חבר'ה עלו פעם אל הרב שח, מצאו אותו מחייך, מאושר. שאלו אותו, מה השמחה הגדולה? הוא אמר להם, תדעו, כשאומרים לכם שפרופסור עם אנשים חכמים, תדעו שזה נכון. היום הוא פגש לפרופסור, שלא ידע בכלל שהוא תרץ לו רמב״ם קשה. ככה, לפי תומו תרץ לו את הרמב״ם. יש הלכה ברמב״ם שהייתה קשה לרב שח 40 שנה, בשיחה עם פרופסור, הוא נתן לו את התשובה. אנשים חכמים. איזה רמב״ם זה? הרמב״ם הראשון. מה הרמב״ם הראשון? הייתה לו קושייה. הרמב״ם פותח את הספר שלו בנוטריקון של שם הוויה. יסוד היסודות ועמוד החוכמות. לדעת שיש המצוי ראשון, לדעת שיש אלוקים. 40 שנה התקשה הרב שח. יסוד היסודות ודאי. יש אלוקים, זה יסוד היסודות. אבל למה זה עמוד החוכמות? איזה חוכמה צריך כדי לדעת שיש אלוקים? זה הרי בולט לעין. מי לא יודע? היום בבוקר הוא סיפר, הוא נסע לבית חולים שיבה. הוספר שם יהודי שהיה ממייסדי הקהילה היהודית ברחובות. הקים את התלמוד תורה, הקים את בית יעקב, וביל שם ישיבה, היה ממש. יסד את הקהילה ברחובות. היה מתייעץ עם הרב שח, הרב שח הכיר לו טובה. חטף את כיף לב, הביא אותו לבית החולים, עבר צנתור. ממש, ממוות לחיים. הרב שח מצא לנכון לבקר אותו. נסע אליו. ביקר אותו, שימח אותו. מצא הרב שח לנכון גם להביע תודה לפרופסור. שהוא למעשה עשה את הצנתור. פרופסור הוא אמר לו, אני מקנה בך. הרב מקנה בי? מה הרב מקנה בי? מה אנחנו עושים כל היום? אנחנו מנסים להגיע ליתר בהירות באמונה. כל מצוותיך אמונה. רוצים להגיע ליותר ויותר ויותר בהירות באמונה. אתה הרי עוסק באמונה כל היום. אתה מנתח לב. אני לא מבין מה שהרב רוצה. הלב הוא בסך הכל משוואה משוכללת. הוא אומר לרב שח, הוצאת לי את המילים מהפה. ממש משוואה משוכללת.
תגיד לי, אם היו נותנים לך את האפשרות להציע שיפורים במכונה הזאת, מה היית מציע? חושב, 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 אין מה להציע. זה מושלם. אז אם זה מושלם, מי עשה את זה כל כך מושלם? מי יצר את זה? מי יצר את השלמות הזאת? לא, אני לא מבין מה שהרב רוצה, אלא הוא בסך הכל משאבה משוכללת. נכון, אבל מי עשה את המשאבה משוכללת? אני לא מבין מה הרב רוצה. הלב הוא בסך הכל משאבה משוכללת. אם פרופסור יכול כך לענות, אז להכיר באלוקים זה עמוד החוכמות. האמת היא, זה לא עמוד החוכמות, גם הפרופסור יודע. הלב מורעל. הרב בלוך בספרו שיעורי דעת כותב סיפור, מספר על סיפור שהוא נטל בו חלק. הוא מספר כך: תקופה מסוימת הוא היה רב בעיירה שדובה. יש שם קהילה מאורגנת, מסודרת, הוא היה רב שלהם. בשדובה הייתה גם קבוצה של משכילים, בלי שום קשר אל הקהילה, בלי שום קשר אל הרב, לא ראו אותם גם לא ביום כיפור. היה להם מנהיג שלויתן קראו לו, הוא היה מביא להם את כל הספרות שלהם, היו דנים, היו, בקיצור, ניהלו את החיים שלהם. יום אחד כותב הגיס שלה, של שי לויתן, כותב לו מכתב, מספר לו סיפור. לגיס הזה היה ילד, היה בן, סטודנט בפטרבורג. והבן הזה חלה בדיכאון, נתקף דיכאון, דיכאון קליני, לא יוצא מהמיטה. קראו לאנש, קראו לרופאים, טיפולי, שום דבר לא עוזר. אאוט. מה עושים, הוא שואל את האח שלו? איך אפשר להוציא אותו מזה? אמר לו, תראה, ייתכן שיש עליו לחצים, והוא משתבלל מול הלחצים האלו. תגיד לו שיבוא אליי. יש לי שתי קומות. הקומה העליונה פנויה, אני גר בקומה התחתונה, אני נותן לו את עליית הגג. יעשה מה שהוא רוצה. ירצה, ירבוץ כל יום בעליית הגג, ירצה, יתערב בני המשפחה, ירצה, יטייל ביערות הסמוכים, יש שם אוויר צח, אוויר צלול. ייתכן שיחזור לעצמו. הבן הגיע. שאל לויתן הראה לו את הגב שלו. מה שאתה רוצה. טוב, עלה לעליית הגג ולא יורד. לא יורד יום, לא יורד יומיים, לא יורד שלושה. אשתו אומרת לו, תשמע, הוא ימות ברעב. הוא אומר לה, הוא כנראה מתגנב למטה, בלילה, הוא, שלא יראו אותו. היא אומרת, אני מלכת המטבח, אני יודעת, לא לקחו ממנו מפה כלום. ביסקוויט לא חסר. אז מה נעשה? הבטחתי לו שאני לא מפריע לו. אני חושבת, היא אומרת, שראוי שתיקח מגש, תשים בתוכו כמה פירות, תשים כמה עוגות, קנקן שתייה. תעלה אליו למעלה, תשים ליד המיטה שלו, תגיד לו, כשתרצה תאכל, לא מפריח אותך. יש לך פה ליד המיטה, מגש פירות. טוב, לקח את המגש, עלה למעלה, מצא את הגופה של הבחור. בחור חטף את כף דיכאון, חתך לעצמו את הורידים, דימם עד מוות. סוף עצוב למקרה עצוב. קברו אותו. כאן מתחיל הסיפור. קברו אותו, מאותו רגע ואילך התחילה מסכת של רוחות ושדים. בלילה,
איך שהיה יורד הערב, היו דלתות נפתחות בבית, דלתות נסגרות בבית, חלונות נפתחים, חלונות נסגרים, תריסים נסגרים, תריסים נסגרים, טיסות פיח נשכו מהתקרה, קולות נשמעו, חרדת אלוקים. שהיה לויתן, המסקין, תקע מזוזות בכל הפתחים, לא עזר. תקע שמירות ליולדת, לא עזר. נטל ידיים לילדים שלו, שם עליהם כיפות, שום דבר לא עוזר. בא הלילה, סיפר לחברים שלו, מה עושים? שחקו עליו. אנחנו רואים מסכימים, לא מאמינים שיש דברים כאלה. מר, בואו תראו. לא כולם באו. למה לא כולם באו? כי היו כמה שחשבו שאם הם יבואו, הם יצטרכו להודות שיש דברים שמעבר להשגה שלהם. אז לא כולם באו, אלו שהגיעו. אמרו לו כך, תשלח את כל הילד, את האישה ואת הילד תשלח מהבית, אנחנו רוצים להיות לבד בבית. שלח אותם למכרים, הסתגרו בבית, לפנות ערב, נעלו את כל הדלתות. נעלו את הדלתות, נעלו את החלונות, הגיפו את התריסים, והתחילו לעשות סקירה בבית. בטח מישהו חומד לו פה לצום. מישהו פה משמיע יללות. אחוז שריקה בבית מעליית הגג ועד למרתף. אין נפש חיה חוץ מזה. טוב, כעת הם יודעים, כעת נראה. עלו לסלון, פתחו שולחן, התחילו לשחק קלפים. מה יש להם לעשות? שיחקו קלפים. ויהי בחצי הלילה. דלתות נפתחות, דלתות נסגרות, תריסים מוגפים, תריסים נפתחים, חלונות נפתחים, חלונות נסגרים, פיסות טיח התחילו לרדת מהתקרה, קמו כולם כאיש אחד וברחו מהבית. השאירו את שאלה ביתן לבד. למוחרת, כותב הרב בלוך, זכיתי לביקור שלו. הרב שלה היה רב. אני שאלה ביתן, הוא אומר. נעים מאוד. הרב שמע מה קרה לנו, שמעתי, מה עושים? אומר לו הרב, תשמע, אני לא מומחה לא לשידים ולא לרוחות, אני מומחה להלכה. הבנתי שהוא חתך לעצמו את הורידים ודימם עד מוות. הבנתי שהוא נפל על השטיח, מתחת השטיח היה פרקט. אני מבין שאדם נספג בשטיח, וממנו הוא נספג גם בפרקט. הדם הזה הוא דם הנפש. דם שהנפש יצא בו. דם הנפש חייב פורה. מבחינת ההלכה. והדם הזה לא נקבר. צריך לקבור אותו. לא מפתיע לך כלום, אני רק אומר לך מה אומרת ההלכה. באותו יום יצא מהבית של שאלה ויתן הלוויה שכמוה לא ראו בשדובה. כל שדובה באו ללוות קופסת קרטון עם כמה פיסות של אריג, עם חלקי פרקט, ליבו את זה לבית הקברות, פתחו את הקבר של האומלל הזה, שמו את הקופסה לידו, כיסו את הגולל, אמרו קדיש, מאותו יום פסקו כל התופעות. ושורת הסיום שם, איש מהם לא חזר בתשובה. כי לחזור בתשובה זה לא ההבנה, זה הלב. ואדם יכול לדעת, אני חושב שאין מאמין יותר גדול בעולם משהיה פרעה. רק הוא אטם את ליבו. יש אדם כוח לטוב את לידו. סיפרתי כבר על היהודי הזה שחי בלמברג וקיבל אפצס. כולם יודעים מה זה אפצס? אפצס זה פצע מוגלתי קטן, מציק מאוד. אפצס באף. גירד, גדל, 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 חסם את הנשימה.
הלך לרופא. הרופא שלח אותו לבית חולים. הלך לבית חולים, אמרו לו, בית חולים בלמברג, לא בשבילנו. לך לווינה. הלך לווינה. אמרו לו, לא בשבילנו, לך לברלין. למה? הסבירו לו. הפצע מלא מוגלה. אין לנו שום בעיה לפוצץ את הפצע. אבל אם רסיס אחד יחדור לאף, יחדור למוח, זה עלול להרעיל את המוח. מה התוצאות? אנחנו לא לוקחים אחריות. הלך לברלין. בדקו אותו בברלין, אמרו לו, תשמע, יש אדם אחד ביבשת שאולי יהיה מסוגל לעזור לך. רופא אפוזן גרון בקופנהגן. קופנהגן, קופנהגן. נסע לקופנהגן. הרופא בדק אותו, הרופא אומר לו, תשמע, העיצה שלי אליך, תיסע הביתה, תכתוב צוואה. תסדר את העניינים. אני לא אומר לך שאתה עומד למות. יש 15% סיכויים שזה יתייבש, 85% סיכויים שזה יתפוצץ. אם זה מתפוצץ, זה הסוף. אני לא רוצח. אני יכול לפוצץ את זה. אני לא רוצח. תתפלל שזה יתייבש. ותנצל. אם לא, תרוויח את השבועיים חיים, 3 שבועות חיים. נסע מאוכזב הביתה. לידו ברכבת יושב יהודי. רואה שהיהודי שלידו נושם דרך הפה. מה זה? אבסס מאף. בבז היית כבר? יש שם רופא? אומר, לא, לא רופא, יש שם וונדר רבינר, רב שעושה נפלאות. מה הוא עושה? מספרים שלרבי מבז יש ידיים חשמליות. שם את היד שלו על הפצע, והפצע מצטמק. תנסה. נו, אם כך, כדאי לנסות. הוא לא חזר הביתה, הגיע ללמברג, לקח ישר כרכרה, נסע לבז, הגיע לשם, תור התודעה החדשה, עומד בתור, מגיע התור שלו, מגיש מתקן הרבה, רבה מסתכל עליו, לך לדוקטור לוין בלמברג. מי זה? אפוזן גרון. לא חיפשתי רופא נוסף, אני הייתי כבר אצל הפרופסור הכי גדול. אמרו שלרב, אין לי מי לדבר. הרבה כבר עשו גם מי שעומד מאחוריו, הוא נפלט מהתור. אש להבה, שזה באתי. אמרו לי שהרבי יש ידיים חשמליות. מה אכפת לך? אמרו לו. סיפרו לו שיש גמרא במסכת עבודה זרה, שאם הקדוש ברוך הוא שולח ייסורים על האדם, הוא אומר להם שילכו על ידי רופא פלוני. אולי, אולי הרופא שלך זה דוקטור לוין? אולי. החליט שהוא הולך לדוקטור לוין. חזר הביתה, שם את החפצים שלו, חיפש את דוקטור לוין, יש כזה רופא. רופא מתבולל, אפוזן גרון, מוצא יהודי, עולה לדוקטור לוין, עומד בתור, הגיע התור שלו, יושב על הכיסא, מה העניינים? תרים את הראש, מרים את הראש, הרופא לוקח מלקחיים קטנים, מרים את הנחיריים כדי להסתכל פנימה. הנחיריים דגדגו לו באף. והוא נתן התעצות, הפצע נפתח, וכל המוגלה נזרקה על הרופא. מילא את הרופא מוגלה מכף רגל עד ראש. רסיס לא חדר למוח. ככה, ההתעצות, את כל המוגלה העיף החוצה. אין שום סיכון. זה לא, שום דבר לא חדר למוח, הכל, הכל, הכל יצא על הרופא. הרופא נותן זינוק אחורנית. תגיד לי את האמת, הרי ממיבל שלח אותך? כן, איך אתה יודע? תמיד הוא עושה לי את זה. מה קרה? יש יהודי מתבולל בלמברג, שהרבי החליט, שם עליו עין, החליט להראות לו שיש אלוקים. ובמקום להבין את זה, במקום להודות לרבי, הוא כועס עליו. למה הוא בוחר להראות לי שיש אלוקים? זה לא שחסר בידיעה. הלב אטום, לא רוצים להכיר בידיעה.
נסעתי במונית. מולנו באה מונית אחרת, לא שמתי אליה לב, הנהג שואל אותי, ראית את מי שבא מולנו? אמרתי לו, לא. ניסי מדקר. ניסי. לא שמעת מה היה לניסים? לא. אני אספר לך. ניסים לקה בליבו. הביא אותו לבית חולים, ניסו לייצב את המצב, דום לב. כעבור שעה קלה, הוא חזר, פתח את העיניים, התאושש. אני באתי לבקר אותו למחרת. סיפר לי ניסים, שהוא כבר היה בעולם העליון. הביא אותו למשפט, והמצב לא טוב. המון עבירות. יש כמה מצוות. אומרים בית הדין, אין לנו כלום נגדו, אבל לא כדאי להוריד אותו למטה. אם עד גיל 25 יצטרך לעשות כל כך הרבה עבירות, מה יהיה אם הוא ירד למטה? עם כמה עבירות הוא יחזור בגיל 70? כדאי להשאיר אותו כבר פה. את העבירות שהוא עשה הוא ייתן עליהם דין וחשבון, ואחר כך יבוא עם קצת המצוות לגן עדן. הגיע סבא שלי, כך הוא מספר. סבא שלו היה רב גדול במרוקו. הגיע סבא שלו. מה אתם רוצים מניסים? ניסים ילד טוב. אמרו, תשמע, לא רוצים ממנו כלום, אבל לא כדאי להוריד אותו. תראה כמה עבירות שהוא עשה. ניסים יעשה מצוות. בתור מה אתה אומר את זה? ניסים, נכון, תחזור בתשובה. אמרתי כן. אתם רואים, ניסים אומר שיחזור בתשובה. טוב, אם הוא יחזור בתשובה, נוריד אותו. והנשמה שלו חזרה אל הגוף. כך הוא סיפר לי, אתמול הוא הגיע לתחנה וסיפר את זה לכל הנהגים. שאלתי אותו, נו, והוא חזר בתשובה, איפה? הוא הבטיח, אז מה? זה לא שהוא לא יודע. הלכתי ברחוב דבורה הנביאה. פגש אותי רב אברהם בקר. רבי אברהם בקר ניהל בשעתו, היום אני לא יודע, ניהל מין ארגון כעין ערכים. אפיקים קראו לזה. עשה כמה סמינרים בשנה. אומר רב אברהם בקר, תשמע, אני עושה סמינר בחנוכה בגלי צאנז, אולי אתה מוכן לבוא בשבת למסור הרצאה אחת? נשאל בבית. שאלתי בבית, אישרו, אישרתי את ההשתתפות שלי, הגענו לסמינר, הייתי אמור למסור הרצאה בעניין השבת, אחרי ארוחת ערב. טוב, אחרי סעודת שבת. לפני שאני עולה להרצאה, בא אל אברהם בקר, אומר לי, אתה רואה את הבן אדם הזה שם? תן לו תשומת לב מיוחדת. שואל אותו, מה זה לתת תשומת לב מיוחדת? אומר לי כך, אם הוא ישאל שאלה באמצע ההרצאה, גם אם תצטרך לעצור את ההרצאה ולענות לו, גם אם זה יסיד אותך מכל התשומת הלב של ההרצאה, גם אם זה יסיד את כל ההרצאה מהעניין שלה, תענה לו. הוא בא לבית. למזלי הוא לא שאל שאלות באמצע ההרצאה, נתן להרצאה להיגמר, אחרי ההרצאה הוא בא אליי וליבן כמה דברים, יש לו שאלות, שמע את התשובות, דן איתם, עבר. למוחרת שאלתי את אברהם בקר, מה הסיפור עם הבן אדם הזה? למה הוא כך חשוב לך? כולם הרי חילונים שרוצים לחזור. הוא אומר לי כך, בסורוקה בבאר שבע יש פרופסור, פרופסור לכירורגיה של כירורגיה פלסטית, פרופסור מלר, קרה אצלם טרגדיה במשפחה, בן שלהם חזר בתשובה, זה הרס אותו. פתח מלחמה נגד הבן, לא עזר לו,
הוא ייסד תנועת הורים נגד חזרה בתשובה. לוקחים להם את הילדים. הוא יסד כנס יסוד של התנועה הזאת, בקולנוע בבאר שבע, כל אמצעי התקשורת עזרו לגייס תשומת לב, עומדים לעשות תנועה, תורים נגד חזרה בתשובה, פמפמו את זה. אמר הרב בקר, אני רוצה לשמוע מה יש לו לומר. נסעתי לשם. נסעתי, נכנסתי לקולנוע, היה חשוך, ישבתי בכיסא. הרב מלר, הפרופסור מלר התחיל את הנאום שלו. שצף קצף. משתמשים בשיטות פסולות ועושים שטיפת מוח, בקיצור, גוזלים להם את הילדים. ולידי יושב אדם, וכל מה עושה, כן, כן, עם הראש, כן, כן, עם הראש, הוא ממש שפוט למה שנעשה לבמה. הרצאה נגמרה, האורות נדלקים, והבן אדם הזה רואה אותי. מרגל. לבוש חליפה, עם כיפה, זקן. אתה שייך אליהם. אומר לו, כן. שמעת מה אתה עושה? איך אתם לוקחים, איך אתם גודלים ילדים? איך אדם? רגע אחד. קודם כל, אתה כבר יודע מי אני. אני עוד לא יודע מי אתה. מי אתה? אומר לו, אני קולגה של פרופסור מלר בבית החולים. עובד יחד איתו באותה מחלקה, רופא. שמעתי על הטרגדיה שקרה להם, שמעתי על הקבוצה שמתגבשת, לא שמעתי בדיוק מה הטענות, כי אני שומע מה הטענות. איך אתם עושים דבר כזה? איך אתם גוזים ילדים מההורים שלהם? אמרתי לו, אומר לי אברהם בקר, אתה לא מבין ששמעת פה רק צד אחד? אתה לא שומע בכלל מה יש לי לומר, אתה מתנפל עליי. שמעת צד אחד, אולי יש לי מה לענות, אולי זו לא שיפת מוח, אולי לטענות לוגיות. לא לוקחים ילדים בני 3, לא לוקחים ילדים בני 5, לוקחים נערים בני 17-18. אתה יודע מה? אם אתה ישר עם עצמך, אני מציב לפניך אתגר. אנחנו עורכים סמינר בחנוכה. אתה מוזמן עם אשתך על חשבוני לסמינר. לראות אם זה צודק או לא צודק. אם הטענות שלו צודקות, או שהוא מטפס על קירות. אולי אין שם שום שאיבת מוח. והוא קיבל את האתגר. זה הבן אדם הזה. אני רציתי, אני רוצה להדגיש, לתת לו תשומת לב מיוחדת, רציתי שהוא ישתכנע שמה שאומרים בסמינר זה אמת למיטה. טוב. מוצאי שבת. כולם עולים לסימפוזיון. אני רואה את הרופא הזה יורד עם המזרדות לחניון. אומר לו, דוקטור, זה עוד לא נגמר, יש עוד סימפוזיון. אומר לי, כן, אני יודע. ביררתי, בסימפוזיון לא אומרים שום דבר חדש. רק מעלים רשמים מהסמינר. את הרשמים אני שומר לעצמי. אני את הסמינר גמרתי. יפה, אני אומר לו, אז מה ההתרשמות שלך מהסמינר? אומר לי, ההתרשמות שלי מהסמינר בארבע מילים. משה אמת ותורתו אמת. אני לא יודע אם אפשר להגדיר קולה יותר סמינר, אבל שמשה אמת ותורתו אמת. אז מה כעת, דוקטור? כעת תתחיל העבודה הקשה. אומר, אני יודע, דוקטור, יש לנו אמצעים להקל עליה. יש אפשר להביא חברותות, אפשר לארגן שיעורי תורה, אפשר לידע את האדם בהלכות, בדינים, להביא צוותות שיחשבו את המטבח, לארגן את העניינים. לרשום את הילדים בבית ספר חרדי. לא, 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 הוא אומר, אני אסדר לבד. זה קשה, אני אומר לו. אני יודע שזה קשה, אני לוקח את האתגר. טוב, אם אתה יודע שזה קשה, איך אתה רואה את העתיד? אני אומר לך, הוא אמר לי,
אני לוקח בחשבון שיקח לי לפחות שבועיים כדי לשכוח כל מה ששמעתי. זה יהיה קשה, אבל אפשרי. אין על מי לדבר. הוא יודע שמשה אמת ותורתו אמת. והוא רוצה לשכוח. אברהם אבינו לא גילה את הבורא. כולם מגלים את הבורא. אברהם אבינו פעל לפי הידיעה שלו. יש גמרא במסכת צבחים, דף קטז. הגמרא מספרת שנתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל, היה כולו הולך מסוף עולם ועד סוף. נקלו כל מלכי אומות העולם אצל בלעם. שאלו אותו, מה כל ההמון אשר שמענו? שם הקדוש ברוך הוא מביא מבול לעולם? אמר לו, לא. השם למבול ישב, וישב השם מלך לעולם. הוא כבר נשבע שהוא לא יביא מבול לעולם. אולי מבול של מים הוא לא מביא, אולי מבול של אש הוא כן מביא. לא. אנחנו בטוחים. אז מה הקולות ששמענו? חמדה גנוזה שהקדוש ברוך הוא בעולם, בבית גנזה, והוא נותן אותה לישראל. השם עוז לעמו ייתן. פתחו כולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. מה זה? שעם ישראל יהיה בריא. חשבנו שהביא מבול לעולם, אנחנו צריכים לראות. נתן תורה לעם ישראל, מה זה העסק שלנו? השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אין להם עסק עם זה. נביא את העניינים אלינו. אנחנו לכאורה, אמרתי כבר, אין לנו בעיות עם אמונה, יש לנו את יציאת מצרים, יש לנו את מתן תורה. אנחנו יודעים, ראינו. אבל ככלות הכל, מאברהם אבינו למדנו דבר אחד. אם אדם מגיע לאיזו השקפה בשכל, זה חייב לחייב אותו. אברהם אבינו הגיע לידיעה בשכל שיש בורא לעולם. זה חייב אותו. הוא היה מוכן למסור את נפשו לכבשן האש בלי נבואה, מכיוון שהוא ידע שזה נכון. הוא מוסר נפש על הדברים הנכונים. ואנחנו יודעים על כל כך הרבה דברים שהם נכונים, ואין לנו את האומץ לנהוג לפי הידיעה שלנו. אנחנו יודעים איך צריך להתפלל, ולמעשה לא מתפללים כך. יודעים איך צריך לברך, למעשה לא מברכים כך. יודעים, לא מדבר על הקהל הקדוש הזה, יודעים, נאמר, על מכשיר טכנולוגי מסוים שהוא לא רצו. יודעים שהוא לא רצו. אין לנו לב להתנתק ממנו. אז אנחנו לא אברהם אבינו. לא הולכים בדרכי אברהם אבינו. אברהם אבינו מלמד אותנו שאם אנחנו יודעים על דבר שהוא נכון, צריכים למסור עליו את הנפש. אם יודעים על דבר שהוא נכון, צריכים לנהוג לפיו. לא לתת ללב שלנו לנהל אותנו, אלא לתת להכרה שלנו לנהל אותנו. בהכרה אנחנו יודעים מה שטוב. והמסילת ישרים כותב, לחיבורו בדרך עץ החיים, אם הייתה ההכרה רחבה ועומדת על לב בני האדם, פירושו של דבר, אם היינו מתנהגים כמו שאנחנו יודעים שצריך להתנהג, לא היה יצרה שולט בנו, כמו שאינו שולט במלאכים. כל הבעיה היא שההכרה שבשכל והידיעה שבלב לא משתוות. ועל זה נאמר, וידעת היום והשבועות האלה ואבך, כי השם הוא אלוקים השם האמה בארץ, תחת אין עוד, צריכים ללכת בלכות אברהם אבינו ולהתנהל כפי ההכרה שלנו.